סימן קופנון ג' סעיף א'. השיעור הזה נעסוק בעזרת השם ברשימת דברים שקדושתם חמורה יותר אחד מהשני. מה אכפת לנו? מה הרמה של הקדושה? האם יותר או פחות? התשובה היא שאסור למכור או להפוך דבר שקדושתו קלה רק לדבר שקדושתו חמורה יותר. אסור לקחת דבר שקדושתו חמורה ולהפוך או לקנות ממנו, לקנות בדמיו, דבר שקדושתו קלה. מותר רק לקחת דבר שקדושתו קלה ולהפוך אותו או למכור אותו ולקנות בדמיו דבר שקדושתו חמורה. בית כנסת ובית מדרש, מה יותר חמור? מותר לקחת בית כנסת ולהפוך אותו לבית מדרש? מותר לקחת בית מדרש ולהפוך אותו לבית הכנסת? התשובה היא, בית מדרש קדושתו חמורה יותר מבית הכנסת. בית מדרש, אפילו אם לא מתפללים בתוכו, רק לומדים, קדושתו חמורה יותר מאשר בית הכנסת. לכן, אסור להפוך בית מדרש לבית הכנסת, אסור לקחת בית מדרש ולמכור אותו ולהשתמש בדמיו לבניית בית הכנסת. אבל לעומת זאת, מותר לקחת בית הכנסת ולהפוך אותו לבית מדרש, מותר לקחת בית הכנסת ולמכור אותו ולהשתמש בדמיו לקניית בית המדרש, כי בית המדרש קדושתו חמורה יותר. זה סעיף א', ובסעיף ב', השולחן ערוך מונה רשימה של דברים שקדושתם חמורה יותר אחד מהשני, ואני אקרא את השולחן ערוך בסעיף ב'. בני העיר שמכרו בית הכנסת יכולים לקח בדמיו תאיבה. תאיבה הכוונה ארון קודש. ארון קודש קדושתו חמורה יותר מבית הכנסת, לכן מותר למכור בית הכנסת ולהשתמש בדמיו לקניית ארון קודש. אמנם לשון השולחן ערוך, בני העיר שמכרו בית הכנסת יכולים לקח בדמיו תאיבה. הלשון בני העיר שמכרו, משמע לשון של דיעבד. בני העיר שכבר מכרו, נו, אז תיקחו בדמים ארון קודש. המשנה ברורה אומר שזה לאו דווקא. גם לכתחילה יכולים למכור בית הכנסת כדי לקנות בדמיו ארון קודש. או לוח שמעמידים עליו ספר תורה. הבימה שמעמידים עליה את הספר תורה, קדושתה חמורה יותר מאשר בית הכנסת. מותר למכור בית הכנסת לצורך קניית ארון קודש, ולצורך קניית בימה שמניחים עליה את הספר תורה. נמשיך. מכרו תאיבה, יכולים לקח בדמיו מטפחת של ספר תורה. מטפחת של ספר תורה, קדושתה חמורה יותר מאשר בימה. לכן מותר למכור בימה לצורך מעלין בקודש, לצורך קניית מטפחת של ספר תורה, כי קדושתו חמורה יותר. מכרו מטפחת, לוקחים בדמי הספרים, דהיינו שכתוב כל חומש לבדו, וכן נביאים וכתובים. לא מדובר כאן על ספר תורה, שימו לב, מדובר כאן על חומשים. חומשים של פעם הם היו עשויים בגלילה על קלף, כמו ספר תורה שלנו, אבל בשונה מספר תורה שלנו, שכתובים שם כל חמישה חומשי תורה, לכן קדושתו חמורה מאוד, שם היו כתובים כל חומש לבדו, בראשית לבדו, שמות לבדו, ויקרא לבדו, כל חומש לבדו, אבל זה היה עשוי בגלילה ועל קלף. אז לכן קדושתם חמורה יותר משל מטפחת, אבל נראה בהמשך שקדושתו קלה יותר מספר תורה. מכרו ספרים, מותר לקנות בספרים ספר תורה. אבל איפכה, הפוך, למכור ספר תורה בשביל ספרים, למכור ספרים בשביל מטפחת, למכור מטפחת בשביל בימה, למכור בימה בשביל בית הכנסת אסור, כי זה הורדה בקדושה. ואפילו אם קנו בקצת המאות דבר שקדושתו חמורה, אין יכולים לשנות המותר לקדושה קלה. גם אם מכרו, אם קנו בחלק מהמאות דבר שקדושתו חמורה, אסור ביתרת המאות לקנות דבר שקדושתו קלה. סעיף ג', ספר תורה שנמצא בו טעות דינו כחומשים. שמה?
ספר תורה שנמצא בו טעות, אין קדושתו כמו ספר תורה. דינו כחומשים. מותר למכור את הספר תורה שיש בו טעות, כדי לקנות בדמיו ספר תורה כשר. סעיף ד', אם מותר לקנות בדמי קדושה אחת, קדושה אחרת כיוצא בה. יש אוסרים ויש מתירים. הוא רוצה למכור ארון קודש כדי לקח בדמיו תאיבה. מותר או אסור? נחלקו בזה הדעות. יש אוסרים ויש מתירים. מה כאן הוויכוח? המשדיבור מסביר שהוויכוח הוא, האם מותר למכור רק כדי להעלות בקדושה, או שאסור למכור כדי לרדת בקדושה. נפקימינה בזמן שהרמה של הקדושה שווה. אם מותר למכור רק כדי לעלות בקדושה, אז אמנם מותר למכור ארון קודש כדי לקנות בדמיו מטפחת או חומשים, אבל אסור למכור ארון קודש כדי לקנות בדמיו דבר שהוא שווה לו, תיבה, בימה. אבל אם האיסור זה רק לרדת בקדושה, אז אסור למכור ארון קודש כדי לקנות בדמיו בית כנסת, אבל מותר למכור ארון קודש כדי לקנות בדבר שהוא שווה בקדושתו, דהיינו תיבה. זה פה שתי הדעות שבסעיף שלנו.